נעים מאוד. אני עורך דין רוני יחזקאל, כבר 10 שנים עורך דין, מאזור הצפון, עוסק בעיקר במקרקעין ואזרחי. מזה כ8 שנים אני מרצה בקורסי הכנה למבחן רשם מתווכים. עבדתי בעיקר עם הרשתות הגדולות בארץ, הובלתי בהצלחה מאות תלמידים להצלחה בבחינה, גם בכיתות לימוד פרונטליות וגם בזום בתקופה של הקורונה. אני בן אדם מאוד דיגיטלי, אני אוהב את התחום הדיגיטלי, מתעסק המון באינטרנט, ואמרתי בוא ניקח את כל הידע שלי והניסיון שלי לעולם האינטרנט, כי אנשים אוהבים ללמוד מכל מקום ובכל זמן. בניתי קורס דיגיטלי מקצועי, מקיף בגובה העיניים, כל אחד יכול ללמוד מאיפה שהוא רוצה, בכל זמן, מכל מקום. תלמידים בקורס הדיגיטלי שלי יש מעל 90% הצלחה, אז אני ממליץ לכל מי שרוצה או רוצה להצליח בבחינה, צרו איתי קשר עוד היום, ושלנו בהצלחה.